ייתן תרומת השם, ישיר לו ירבה, ודאי לא ימעיט ממחצית השקל. כלומר, יש שוויון מוחלט בבית השם. בית השם לא שייך לעשירים, שייך לכולם כאחד. השאלה הכבדה היא, למה בכלל ריבונו של עולם ברא עולם של עשירים ועניים? האם זה אידיאל שיש עשירים ועניים? או האידיאל שכולם יהיו שווים? סוציאליזם, חלוקה שוויונית של התוצרת וניהול משותף של אמצעי הייצור. סוציאליזם, לכאורה יותר טוב. פרקי אבות, דרוש ריאבץ, כיס אחד לכולם, בטלה קינה, בטלה שנאה. אבל זה לא ככה. השם רוצה שיהיה ככה. מגילה ו' עמוד א', עמוד ב', אם יאמר לך אדם יגעתי ולא מצאתי, אל תאמין. לא יגעתי ומצאתי, אל תאמין. יגעתי ומצאתי, תאמין. הבה נמילה בדברי תורה. אבל במשא ומתן, סייעתא הוא מן שמיא. בעניינים הרוחניים, הכל תלוי במאמץ האדם. לא בכישרונות וכולו, יגע או לא יגע. אבל בעניינים כספיים, הקשור מחליט. נותן סייעתא דשמיא או לא נותן סייעתא דשמיא. הפוך ממה שאנשים עושים. בעניינים רוחניים מתבטלים, ובעניינים מעשיים, כספיים, ארגוניים, כלכליים, מתאמצים. לא נכון. הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. עולמו של אדם מתחלק לשני חלקים. הכל ויראת שמיים. הכל בידי שמיים. אם הוא עשיר או עני, גבוה, נמוך, אני יודע, בריא, חולה, נהרג בקרב, לא נהרג בקרב. הכל בידי שמיים. חוץ מדבר אחד, יראת שמיים. אז אם הכל בידי שמיים, פרנסה וכולו, סייעתא דשמיא לשמיים, אז בשביל מה לי לעבוד? יושב בבית, אלמד תורה, עושה מצוות, מה הקדוש ברוך הוא כבר יגריד לי כסף. לא. גזירה מן השמיים, סייעת ישרים, אתה צריך השתדלות. ככה הקדוש ברוך הוא רוצה. בזה אתה פחה, תאכל לחם, וכן הלאה וכן הלאה. ארור האדמה, בבורך, אתה חייב להתאמץ. אחרת אתה מפסיד. אדם יכול להפסיד מתנה אלוקית. הקדוש ברוך הוא נותן לו אוכל, יכול לקחת, לזרוק לפח. אז אין לו אוכל. הקדוש ברוך הוא מסדר לו בת פלוני לפלוני מן השמיים, אבל הוא מפסיד אותה.
כי היא לא בלונדינית, בלונדינית עם עיניים כחולות ולא מתאימה להיות דוגמנית. אז הוא מפסיד אותה. כל דבר אפשר להפסיד. אתה צריך, הקדוש ברוך הוא נותן לך בריאות, אם אתה אוכל זבל, ותפסיד את הבריאות של שנתה. לכן, צריך להתאמץ. וכשאתה מתאמץ, אז רגע, אני מקבל כי אני מתאמץ, או אני מקבל כי השם נותן. הגמרא אמרה, סייעתא דשמיא. השם מסייע. כדי שהשם יסייע, אתה צריך לעשות משהו. אחרת אין למי לסייע. אין חלוט. וגם כשאתה מתאמץ, השם עוזר לך להתאמץ. הוא נותן לך כוח לעשות חיל. אני עושה חיל, יש הרבה תבואה. השם נותן לי את הכוח, הוא מסייע בכך שהוא נותן לי כוח לעשות חיל. כן? בעדר היקר, הרב כותב שהגאונות זה מולד. שה? שלהיות גאון זה דבר מולד, וגם מי שמתאמץ להיות גאון, היכולת להתאמץ להיות גאון זה גם כן מולד. שהכישרון להתאמץ, הגאונות זה מולד, והכישרון להתאמץ הוא מולד. זה נכון, אבל דבר מולד אפשר לשנות. יכול להיות שאדם מולד עם מידה רעה, הוא יכול לשנות. איזה גיבור? הכובש את יצרו. רמב"ם שמונה פרקים, הכובש את טבעו. את טבעו הרע. גם יכול להיות להפך. צדיק ורע לו, צדיק רשע וטוב לו, רשע ועוד צדיק וטוב לו, רשע ועוד. צדיק בן צדיק, אומרת הגמרא, צדיק וטוב לו. צדיק בן רשע, צדיק ורע לו. רשע בן צדיק, רשע וטוב לו, רשע בן רשע, רשע ורע לו. פירוש. לאו דווקא, אומר הגר"א, אבן שלמה, צדיק וטוב לו, צדיק בן צדיק, לא בן של אבא שלו דווקא, בן של התכונות המולדות. אז יש אדם, יש לו תכונות מולדות של צדיק, הוא צדיק, ברוך השם. אבל יש אדם עם תכונות מולדות של רשע. אבל הוא צדיק. ויש עדיין תכונות מולדות של צדיק, תכונות המולדות, יכולה בו מן האבא, למה לא? או מן האמא, או מהסבא וסבתא, או כלל ישראל לדורותיו. אז גם אדם יכול להיוולד עם כישרון להתאמץ, אבל הוא בטלן, הוא מאבד. יכול להיות אדם נולד בלי כישרון להתאמץ, אבל הוא מתאמץ. לקבל כישרון, להתאמץ. רבי נחמן מקוצק, מה יעשה אדם לקבל מידה טובה? תשתוקק. אני לא משתוקק. תשתוקק, לא, זה לא רבי נחמן, זה יכול להיות בסדר, שמחה בונה מבסיס שלך. תשתוקק, להשתוקק. אני לא משתוקק להשתוקק. תשתוקק, להשתוקק, להשתוקק. וכן הלאה. אם כן, מזונותיו של אדם קצובים לו מראש השנה. אז אם ככה למה לעבוד, תרצנו, אתה יכול להפסיד. הכל אפשר להפסיד. חוץ מ... ימים טובים, שבתות. זה גם הפתרון למידת הקינה. אתה מקנה. למה הוא עשיר? למה הוא חכם? למה?
נשיאת ישרים, פרק י' א', אין אדם נוגע במוכן לחברו, כי מלוא נימה. אם הקדוש ברוך הוא סידר שתהיה אני, הוא רוצה שתהיה אני. נקודה. או שתהיה חלש. או שתהיה חולה, או שלא יודע, או שלא תצליח להתחתן וכן הלאה. זה מתייחס לכל מה שבא והיה. הקדוש ברוך הוא קובע. מי יחיה ומי ימות בקרב. ומי יחיה ומי ימות לא בקרב. אבל עוד ענינו לשאלה. למה הוא רוצה שיהיו עניים? שבת סמ"ג עמוד א', אין בין העולם הזה לימות המשיח, אלא שיעבוד מלכויות בלבד, שנאמר, כי לא יחדל אביון בקרב הארץ. כלומר, ימות המשיח, הכוונה, שאנחנו לא משועבדים לגויים. יש לנו מדינה משלנו. ימין, שמאל, אמצע, צדדים, חרדים, לא שיעבוד מלכויות שלנו. איך אתה יודע? אולי גם יהיו טובות אחרות? למשל, אוכל וזה. לא. לא יחדל אביון מקרב הארץ. כלומר, גם בימות המשיח יהיו אביונים. והמשיח לא יעשה משהו, הוא יעשה, אבל בכל זאת יהיו אביונים. מה, אז סוף כל הדורות? לא, לא. מדבר פה בימות המשיח. הרמב"ם כותב, בסיום משנה תורה, שבימות המשיח כשתתיישב ממלכתו, זאת אומרת בשלבים יותר מאוחרים בימות המשיח, תהיה הטובה, מצויה כעפר, ולא יצטרכו לעשות שום דבר, ויוכלו ללמוד תורה יומם ולילה, בלי טרחה, בלי עמל. אבל זה לא בהתחלה, זה בסוף. באותו הזמן לא יהיה שם לא רעב ולא מלחמה ולא קנאה ולא תחרות, שהטובה תהיה מושפעת הרבה וכל המעדנים מצויים כעפר, ולא יעשה כל העולם, כל כדור הארץ, אלא לדעת את השם. לפיכך יהיו ישראל חכמים גדולים, יודעים דברים הסתומים, וישיגו דעת בורם כפי כוח האדם, שנאמר כי מלאה הארץ דעת השם כי עמנו יחסים. תם ונשלם. הגויים יהיו חכמים גדולים. אנחנו נהיה חכמים גדולים שבגדולי גדולים. אם כן, גם בימות המשיח יהיו עניים. למה? שם אין היה שבת וו מם וו כוח הייחוד וניגוד. העולם בנוי על ניגודים. למה העולם בנוי על ניגודים? כי הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה ייחוד. הוא רוצה שנהפוך את הניגודים לייחוד. כמו הארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום, רוח אלוקים מרחפת על פני המים. בספר אורות הקודש של הרב קוק, דפים על גבי דפים על הייחוד, על ההבדלים המתאחדים וכו'. מסילת ישרים, רמח"ל ספר שלם, דעת תבונות, הנהגת הייחוד. איך העולם, שהוא מלא דברים סותרים, יצר טוב, יצר רע, טוב ורע, רשימות שלמות, ריבונו של עולם מוביל לאיחוד. ובזה מתברר, אומר הרמח"ל, קידוש השם הגדול, והיה השם אחד ושמו אחד. לכן ריבונו של עולם בונה עולם של ניגודים,
והניגוד הזה הופך לטובה. או לא. כלומר, אפשר להשתמש גם בכוח הניגוד לבלר או להשחית ולהרוס יסוד החיים. אפשר להשתמש ביצר הרע לרעה. המטרה של כוח הניגוד הזה, עשירים עניים, זה לאחד את העשירים עם העניים, כדי שעשירים ייתנו לעניים, כדי שלעשירים יהיה רחמים ואהבה. לכן יש ניגוד. אם כולם היו עשירים אותו דבר, אז אין לעשירים למי לתת. מתבשלים בכסף שלהם. אבל כמובן, אפשר גם להשתמש בכוח הניגוד לרע. שעשירים מתעללים בעניים, מפעילים ידם מהתקיפה ולא משפט, נכון? הכוח הזה של העושר, שם יש לטוב או לרע. גם אדם יכול להיות עשיר ועושה חסדים, יכול להיות עשיר והוא מתנוון, שבוי בכסף. ספר בצל החוכמה. דוח מקוצר של פגישות הרב עם מלובביץ' האחרון עם אנשים חשובים. יש שם גם הרב אברהם שפירא וגם הרב דרוקמן. בתמצית, מה הם אמרו, מה הוא אמר. נפגש שם עם אדמור. אמר לה, אדמור צריך להיות עשיר. אמר, אדמור צריך להיות עני. מחלוקת הפוסקים. צריך להיות עשיר. אתה יכול לעשות הרבה דברים טובים עם הכסף. השני אומר לו, צריך להיות עני. הכסף משחית. זה במשלה. אל תיתן לי רש, אל תיתן לי עושר, מובן מסילת ישרים. ששלם הם סכנות. גם העוני, גם העושר. פה מדברים על הסכנה שאדם יירקב אם הוא עשיר. ויש גם סכנה שיירקב אם הוא עני. עניות מעבירה את האדם מעל דעת קונו, מעל דעתו ומעל דעת קונו. אז אפשר שהעוני והעושר יהיו לו רועץ לאדם עם עצמו, וגם יכול להיות לעשיר כלפי העניים, לתת להם, לעזור להם, חסד גדול וכו' וכו', או לא, להתאמר בהם, להתעלל בהם. סיעת ישרים פרק א' נמצא שהוא מושם באמת בתוך המלחמה החזקה, כי כל ענייני העולם בין לטוב בין לרע הנה הם ניסיונות לאדם. העני, העוני, העוני מצד אחד והעושר מצד אחד. כעניין שאמר שלמה, פן אסבע וכי חשתי ואמרתי מי השם, ופן יברש וגנבתי. אז אדם נמצא במלחמה פנים ואחור, העושר והעוני. ואם ילבן חיל וינסח מלחמה מכל הצדדים, הוא יהיה אדם השלם אשר יזכה להידבק בבורו, יצא מן הפרוזדור הזה ויתכנס לטרקלין. לכן הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיו עשירים ועניים כדי לעשות חסד. מתנה, כסף. בבא בתרא דף ח' אמר טורנוס רופוס, חידה, מה היה צבע השיער של טורנוס רופוס?
ג'ינג'י, הג'ינג'י הזה יודע. כי רופוס זה ג'ינג'י בלטינית. אם כן, הג'ינג'י הזה אמר לרבי עקיבא, אמר לרבי עקיבא, אל תתחילו לקרוא לו טורדוס רופוס. אם הקדוש ברוך הוא אוהב את העניים, למה אנחנו צריכים לפרנס אותם? הרי הוא גזר שיוניים. משל למלך, שכעס על עבדו, זרק אותו בית הסוהר, ואמר לו, יקבל אוכל ושתייה. אם אתה מביא לו אוכל ושתייה, המלך יעניש אותך. לא. משל למלך שכעס על בנו, שם את בית הסוהר, אמר, לא אוכל ושתה, מי שאביא ושתה, יקבל שכר. בנים אתם לשם. אז למה השם ברא עניים? שנזכה אנחנו לגן עדן וננצל מגיהנום. כי אדם שלא נותן, הולך לגיהנום. התנועה הזאת לתת, היא החולצת את האדם מן הגיהנום. אמר לו רבי עקיבא. האיש, רות, אשר עשיתי אמו. לא. הוא עשה איתך. לא, אני עשיתי אמו. יותר ממה שבעל הבית נותן לעני, אני נותן לבעל הבית. בעל הבית נותן כסף. אני נותן לבעל הבית מצווה. הרבה פעמים אני אומר לאדם, תודה רבה שאתה תורם כסף לישיבה. הישיבה תורמת לי. היא מזכה אותי שאני יכול לתת. תודה רבה. או, זה. אדם צדיק. אם כן, העניות עוזרת לפתח מידות טובות, ריכוך הלב, התנדבות, השתתפות בצערו של חברו. אין היה פאה בית. כל כך הרבה מצוות. עיין אין היה ברכות תת קוף יוד זין. אין היה פאה גימל. המניח כלכלה תחת הגפן בשעה שהוא בוצע. הרי זה גוזל עניים. כי יש לקט שכחה פאה נופל. הוא שם סל, שום דבר לא הולך לאיבוד. אתה גוזל את העניים. מה זה אני גוזל? זה שלהם? זה שלהם. זה לא שלך. אתה נותן לעני, אתה נותן מה שבאמת שייך לו, אלא אתה גזבר. אם עניות זה חיסרון, מעמסה על הכלל, ללא תועלת, אז אני אתן לו מה שצריך. לא. די מחסורה שחסר לו. אפילו סוס לרכב בו. זה שלו. אתה גזבר. וכל וכל. אם כן, יש פה במצווה לעזור לעניים כפול. חובה ונדיבות. אם זה רק נדיבות, זה לא הולך. איך אני? איך אני נדיב? אני טוב? אני נחמד? לא, אתה חייב. ואם זה רק בגלל שאני חייב, אני עושה את זה וזה לחץ, כפייה. מה? לא, צריך נדיבות. לא רק חובה. האני הזה רוצה לדבר, דבר אני. אם יש ערך שיש עניים, אז צריך לדאוג לזה? צריך לדאוג שיהיה עניים? צריך לעזור שיהיו עניים. כאילו, אם אני עכשיו מפרנס עני עד הסוף, שהוא יהיה כבר עשיר, או שיהיה לה עשיר, שיהיה לי עוד פעם, אני יכול להביא לו עוד. די מחסורו. אם העני הזה הוא עני בן טובים, הוא רגיל לרכב על סוס, אתה חייב לקנות לו סוס. כי בלי סוס, הוא לא מרגיש טוב.
כמובן, אם יש עני שצריך אוכל ואחד צריך סוס, ודאי שצריך אוכל יש לו קדימה. אבל אתה צריך לדאוג שירגיש טוב. זה חובה. זה גזל, הרי זה גוזל העניים. זה לא שלך. אתה עובד עצמאי במחלקת הרווחה הפרטית שלך. לעתיד לבוא רחוק, הבאתי מלא הארץ וזה. תוציא הארץ גלוסקאות וכלי מילת. כלומר, יהיו עצים עם עוגות, עם כלי, עם בגדים. כותב לך חולצה, כותב לך עוגה. זה משל, אומר הרמב"ם במגדל המשנה. על השפע שיהיה לעתיד לבוא. כמו שהיה בגן עדן. גן עדן, לא צריך, לא תוסיף הארץ את כוחה, וזה אתה פרח התור הלחם. אמנם כתוב לעובדה ולשומרה, לעבוד פירור, לשמור פירור. האם אני חייב לעבוד כדי להפסיק להיות אני? או שיכול להמשיך לחיות מצדקה? אתה לא חייב לעבוד כדי להפסיק להיות אני, זה גם לא יעזור לך. אם השם גזר שתהיה אני, תהיה אני. אתה יכול לעבוד כמה שאתה רוצה. אבל אתה צריך לעבוד נורמלי. חובת השתדלות. אם לא, אתה יכול להפסיד. אלא אם כן, אדם רוצה להיות עשיר, כדי לקדם את המדע, את הטכנולוגיה, את מדינת ישראל וכו'. זה משהו אחר. עשיר בשם שמיים. על זה מדבר הרבי מלובביץ'. שהיה עשיר גדול, אבל הוא חי ברמת חיים פשוטה, הוא לא חי בלוקסוס. אבל הוא אומר, הנה, אז אם אתה רוצה להיות עשיר כדי לחזק את המדינה ולתת לעניים, או, טוב מאוד, אני רוצה להיות עשיר בשבילי, כל יומיים אקנה לי חולצה חדשה, נגז, נגז. ומעשה באל קפונה, ידוע, מאפיונר ראשי, איטלקי, בארצות הברית, שכל הזמן היו משפטים נגדו. זה מאפיונרים, רוצחים, תמיד הוא יצא נקי. חוץ מפעם אחת, בגלל שהוא לא שילם מס הכנסה או משהו כזה. ופעם, יצא בשן ועין מבית המשפט. נסע במונית הביתה עם עורך הדין שלו, יהודי. יהודי מצא, ליבוביץ'. אמר לו ליבוביץ', בשביל מה לך כל זה? יש לך 14 וילות, 4 ספינות, וילות בכל בירה בעולם, ובכל בירה אישה. מה אתה צריך? הוא אמר, אתה רואה פה, עוברים על יד בנק מורגן. הבעלים של בנק מורגן. 4 בבוקר הוא בבנק, 12 בלילה הוא חוזר הביתה. אז מה הוא צריך לעשות עם כל הכסף? הוא לא צריך. זה בשביל העיקרון. בשביל העיקרון. הוא מעשה באחד. שחיכה לחברו, הגנב, הוא יצא בבית הסוהר, חיכה לו, לקח אותו ברכב, הביתה. אמר בבו, הנה פה חנות תכשיטים, הנה כסף, קנה לי אשתך תכשיט. פתאום פמון הזקה, גניבת, התחיל לגנוב. אמר לו חברו, למה אתה גונב? אני חבר שלך, אני נותן לך $500,000 שתקנה לך חנות. כסף בחיים זה לא הכל. לכן, אז מה הוא צריך כל הכסף הזה על קפונה? וגם הבן אדם הזה? אלא אם כן, זה בשביל כלל ישראל. זה משהו אחר. אני מכיר עשירים גדולים, שחיים אורח חיים מאוד מאוד צנוע. רגיל, זה...
בית קטן שיק, בהתנחלות זרוקה, בשומרון, כל הכסף, נעשות דברים טובים. אבל כשתהיה עשיר, תזכור את החבר'ה ותתרום כסף לישיבה, תרשמו אותו. בישיבות של החרדים, ראש הישיבה הוא מזהה את התלמידים שיש להם כישרון כלכלי להיות עשירים, לומד, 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 מפנה אותו להשתלמות, לימוד, ומרוויחים הרבה כסף, ותורמים לישיבה. הבנת את הרמז? אבל בישיבה הזאת לא יצא תלמיד אחד עשיר. איי, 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 איי. אז החליפו את ראשי הישיבה. אולי הם יצליחו שיצא תלמיד אחד עשיר, יחזיק כל הישיבה. בקיצור, ככה כשהוא רוצה, שיהיו עשירים ועניים. יש גם עניים בדעת. אחד הוא מבין את הגמרא כל שלוש דקות, אחד תוך שלוש שעות. תסביר לו, תעזור לו. אחד הוא בדיכאון, אחד הוא שמח, שמח אותו וכן הלאה. יש כל מיני עוני ואושר. סתירה. כי לא יחדל אביון מקרב הארץ, לא יהיה בך אביון. אם לא יהיה, אם לא יחדל מקרב הארץ, למה לא יהיה בך אביון? נכון. כיוון שלא יחדל אביון מקרב הארץ, אתה צריך כל החיים שלך להתאמץ שלא יהיה לך אביון. אבל תדע לך, יהיה אביון, אבל זה עבודה שלך. טוב. עד כאן.